Thank you.
כן? אוקיי, ושוב איתכם. בעיצומו של הטקס כאן. ממתינים לפתיחת ההתמודדות. אייל רן מתקרב לסוף דרכו כאן כקפטן נבחרת הדייוויס שלנו. בוא נשמע דברים שהוא אמר במסיבת העיתונאים לקראת שוודיה. הלוואי, אנחנו מזכירים לכם שנבחרת ישראל מארחת את המפגש הזה בסוף השבוע ותנסה לשרוד בבית האירופי-אפריקני מספר אחת. יש לנו רקורד עם שוודיה, לא כל כך גדול, לא כל כך רחב, אבל בכל זאת אחת אחת במאזן ההיסטורי. ניצחון לישראל 3-2 במלמו 2009, הפסד שנה קודם לכן כאן באצטדיון קנדה עם יונס ביורקמן באמת בסוף דרכו שניצח אז את הראל לוי, אתה זוכר, זה היה משחק קצת לא נעים, הראל היה במצב פיזי לא טוב, ביורקמן נראה כבר כמו מורה להתעמלות, אבל עדיין ראית את הכישורים שלו ואת היכולות שלו. שני השחקנים נראו גמורים כבר במשחק הזה בסוף הדרך. רגע, מתקשים לשמוע אותך, נסדר את העניין הזה. כן, שומעים אותי עכשיו? כן. אז זה היה באמת משחק של סוף הקריירה של שני השחקנים, למרות שהראל הצליח לסחוב עוד שנה אחרי זה ולהביא את הניצחון הגדול במלמו במשחק המפורסם בלי קהל, במשחק החמישי. יונס ביורקמן פרש אחרי השנה הזו, אבל צריך לזכור שגם מי שהיה במשחק הזה היה סטפן יוהנסון. סליחה, תומאס יוהנסון. תומאס יוהנסון. סטפן זה הסופרוויזר. כן, אבל תומאס יוהנסון שחק במשחק הזה והיה שחקן נהדר, והם היו נבחרת מאוד חזקה גם היחידים וגם בזוגות, ולמעשה זה שישראל הצליח לנצח אותם שנה אחרי זה במלמו. בוא נזכיר שזו תקופת הבית העליון המעוללת, אנחנו כבר לא שם. כן, אנחנו לא שם, אבל צריך לזכור כמה נבחרות חזקות יש, וצריך לראות איזה נבחרות נמצאות איתנו בבית האירופאי-אפריקאי מספר אחד, וזה בית מאוד מאוד קשה, לעומת האזורים האחרים מספר אחד, לעומת אסיה, לעומת דרום אמריקה, זה בית מאוד מאוד קשה. טוב, אנחנו נמצאים כאן באצטדיון קנדה, שווה להגיד בעניין הזה, כמעט 40 שנה שהוא עומד כאן על טילו, והמצב לא כל כך טוב, הכיסאות ישנים מאוד, ואחד הדברים ש... מדברים עליהם כבר הרבה מאוד שנים, זה שיפוץ, שיפוץ משמעותי, כולל הרחבה, ואז לך תדע, אפשר לפנטז גם להביא עוד טורניר נורמלי לכאן, לא היינו רחוקים בעבר מדבר כזה. כן, האצטדיון הזה שכשבנו אותו בשנת 70, לדעתי הוא נגמר בסוף 77-78, אני דרך אגב הייתי במשחק הפתיחה שהיה נגד נבחרת קנדה, הייתי אוסף כדורים במשחק הזה, האצטדיון היה אז פאר היצירה, כי זה היה בין אצטדיוני הטניס היפים בעולם, וזה מה ששחה בטורניר הריקליס בזמנו, זה הסברה ואחרי זה ריקליס ואחרי זה ג'וי סייזנברג הרבה שנים והאצטדיון הבא במיטבו. השחקנים גדולים שהגיעו לכאן, בוא נזכור, תומאס מוסטר היה פה, סכי ברוגרה, חבר'ה כאלה. ג'ימי קונורס, ברד גילברט, אהרון קריקסטין, היו פה מרטין חייטה, היה פה הרבה מאוד טניס. והאצטדיון הזה יש בו הרבה היסטוריה ואני מקווה מאוד שנוכל לחיות אותו. אתה יודע מה הבעיה של האצטדיון הזה, דניאל? הבעיה העיקרית שלו שהוא בנוי טוב מדי. להתחיל לשפץ אותו עם כמות בטון, יש פה כמות בטון אדירה, ככה היו בונים פעם, והיום לעשות פה שינויים ולהוסיף לו דברים שצריך זה ממש ממש לא פשוט. אבל ראיתי את ראש העיר אבי גרובר. את אבי גרובר ראינו פה והוא דיבר על זה והוא מוסקים בתוכנית ואסי תוכמהר מעורב ואנשים ממרכז הטניס ואני מאמין שהגיע הזמן שיעשו פה משהו, חבל לו לעשות פה, זה פשוט פינה יפה וחבל לו לעשות פה אצטדיון יפה. מבט על תעודת הזהות של אמיר ויינטרוב הגיע לגיל 30 אבל עדיין ממתין לעשות עוד פריצה אחת, כבר היה באזור נוח
להתקדם ממנו ונסוג בחזרה למקום המאה 222 בעולם. רקורד לא רע בכלל ביחידים בגביע דייוויס ביחס לדירוג שלו, 9-6 חיובי. אין הרבה שחקנים באזור הזה של העולם שעושים תוצאות יפות כאלה. כן, אמיר משחק טוב בדייוויס. אני חושב שבתנאים הנכונים בדייוויס הוא משחק מעבר לרמה שלו בתחרויות אחרות. הצוות עוזר לו, יש לנו קפטן מצוין, אייל רן על הכיסא, יש לנו את כל הצוות הרפואי, מאמנים תמיד, הרוח הקרב של הנבחרת, כל הדברים האלו עוזרים לו לתת תוצאות מאוד יפות בגביע דייוויס. אנחנו רואים שגם בטורנירים בסבב הוא עושה לפעמים שבועות יפים מאוד, אבל כמובן שחסרה לו המעטפת הזו שיש אותה כל שנה בדייוויס. וזהו כבר אליה סימר, שחקן עם סיפור מאוד יפה ומעניין, סיפור גלגול בכלל, איך מתחילים לשחק טניס, אני אגע בזה בהמשך, בינתיים נספר רק שהוא הפיל דרך המוקדמות לכל ארבעה טורנירי הגרנדסלאם של 2015, טיפס למקום המאה 88 כיום הוא במקום המאה 88 בעולם, כבר היה בסי שלו מעבר לזה. כאשר אתה מסתכל על הרקורד שלו ב-2015, אז כמו שאמרנו, מעבר לעובדה שהגיע לכל הסיבובים הראשונים של טורנירי הגרנדסלאם, הוא לקח בטורניר ברצלונה את טימו דה בקר, ניצח את ניק קיריוס, אחר כך מפגש עם דוד פרר והוא הפסיד. כלומר, היסטוריה לא רעה בכלל, וגם מספר צ'אלנג'רים ופיוטשרים שהוא כבר זכה בהם. כן, בהחלט שחקן צעיר ומוכשר. אתה יודע שאני ראיתי שבוע אחרי שבוע באילת, לדעתי זה היה בשנת 2014, את אמיר משחק נגדו, ואמיר ניצח אותו די בקלות, שבועיים רצוף, ומספר חודשים אחרי זה, השחקן הזה פתאום הגיע לתוך ה-200 הראשונים בעולם, וזה היה מאוד מפתיע. וצריך להגיד שהמשחקים האלו לא הראו את זה, אבל פתאום... ללמדנו אבל שבענף הזה, גם עין מיומנת ומנוסה כמו שלך, לא תמיד יכולה לדעת מה עובר לבן אדם בקופסה וכמה הכוח הנפשי שלו. כן, אי אפשר לדעת, ודברים גם משתנים בתנאים מסוימים. אתה יודע, שחקנים מגיבים אחרת בתנאים מסוימים. האמת שהוא החליף מאמן אחרי זה, למרות שהוא גדל באקדמיה של מגנוס נורמן, שנחשבת לאקדמיה מעולה, וזה די הפתיע אותי שהוא עשה את זה, כי אתה יודע, מגנוס נורמן זה בן אדם שאנשים מתחננים להתאמן אצלו, מאמן שגידל הרבה שחקנים, והיום עובד עם, הוא אחראי לקפיצה הגדולה של וברינקה. לפני זה הוא הכניס את דמיטרוב גבוה מאוד, וראינו מה קרה לדמיטרוב אחרי שהוא עזב אותו, הלך אחורה, עכשיו הוא חוזר לעצמו קצת. בהחלט אחד מהמאמנים הכי מבוקשים בעולם, בן אדם מאוד חיובי, בן אדם אנציקלופדיה לטניס, והוא גידל את שני האחים, וזה די מפתיע שהוא עזב. אבל בהחלט עשה התקדמות יפה וצפו לנו פה משחק מאוד קשה. אז קודם קצת בלעתי את המילים, אני אסביר למה התכוונתי לגבי הדירוג. בשיא שלו עמד במקום ה-118, היום התקבע למקום ה-158, אבל זה אומר שהוא שם, זאת אומרת המרחק שלו להתחיל להגיע לטורנירים בהגרלות ראשיות לא כזה רחוק יכול להיות. כן ולא, כי השלבים האלו, ככל שאתה עולה בדירוג, הכמות נקודות שאתה צריך כדי להתקדם היא יותר גדולה, וזה כבר לא מספיק לעשות רבע גמר או לנצח משחק, אתה צריך בצ'אלנג'רים לפחות לעשות גמר ומעלה, בשביל להתחיל להתקדם מהמקומות האלו, וצריך לזכור שצריך לתחזק כמות ענקית של נקודות. אמיר היום, כן, בסביבות הדירוג 230, הוא צריך לתחזק משהו בין 220 ל-240 נקודות ATP, זה המון. שחקן כמוהו כבר צריך לתחזק קרוב ל-400 נקודות ATP. זה המון משחקים לנצח. שחקן כמו דודי בתוך הטופ 100 מחזיק למעלה מ-600 נקודות ATP. צריך להזכיר שההתקדמות העיקרית של השחקנים האלו זה בטורנירי צ'אלנג'רים, שלקחת זה הכי הרבה 110 נקודות. כך שאם אתה עושה 20-30 נקודות, זה לא כל כך משמעותי. נכון שאתה פורס את זה על פני, בוא נגיד, 10 או 11 חודשים שמתחרים, אתה מדבר על משהו כמו 50 נקודות לחודש. זהו, בוא רק נגיד בעניין הזה, עמוס, לטובת האנשים שאינם שוחים בהגת הטניס, שבשיטה של הענף הזה, אתה חייב, כדי לשרוד בדירוג שבו היית, להגן על נקודות מהשנה שעברה, או להביא אותן ממקום אחר, שזה לא תמיד פשוט. כן, אני עקרונית לא אוהב את המילה להגן, אתה חייב לתחזק, אני קורא לזה לתחזק נקודות, והנקודות נשארות בדיוק ל-52 שבועות מהתאריך. כל יום שני מתפרסם דירוג חדש, והנקודות של כל התוצאות בטורנירים האלו שהיו ברחבי העולם נכנסות למחשב, והדירוג מתעדכן כל יום שני בבוקר. זה נעשה בארצות הברית,
ומתפרסם דירוג חדש ביום שני בבוקר, ולפי זה שחקנים יכולים להיכנס לטורנירים, מבמוקדמות, מבהגרלה הראשית, לכל הטורנירים שהם נרשמים אליהם ברחבי העולם, וזה עסק מאוד מאוד קשה לתחזק את כמות הנקודות האלו. וזה דבר מאוד מאוד מלחיץ, שחקנים מרגישים שהמעמד שלהם, היכולת שלהם להתפרנס נפגעת ברגע שהם מאבדים נקודות, וכמובן שצריך קצת מזל, הגרלות יכולות מאוד לשנות בעניין הזה. לפעמים אני יכול להגיד על עצמי, הטורניר הכי גדול שזכיתי בו, בטורניר ברסי, בסיבוב ראשון אמור היה להיות לי נגד מאץ וילנדר, שהיה שחקן מדורג מספר אחת בעולם והוא היה חולה, אז ההגרלה נפתחה לי וזכיתי בטורניר, אז לפעמים גם מזל קצת עוזר. הנה, חנוך דאום מתנחל יחד עם משפחתו, ביציים, המתנחל, אתה מכיר את התוכנית. טוב, אנחנו נצא להודעה קצרה, ואחריה מתחילים מתניעים באצטדיון קנדה, ישראל, שוודיה, גביע דייוויס, מיד. זהו, תמו ההכנות, זמן לשחק טניס. ישראל, שוודיה, אמיר ויינטרוב, אליה סימר. אמיר מתחיל מהצד שיותר קשה להגיש אליו, בייחוד בשעה הזו, יש גם שמש וגם רוח נגדית. הגשה מצוינת של ויינטרוב לאזור המכונה הטי פוינט. הוריו של אליה סימר ממוצא אתיופי, אבא שלו היה עצן למרחקים ארוכים ורצה לגרור את הילדים למחלה שלו. יום אחד הם היו צריכים לעשות פיפי, יצרו בצד, נכנסו למועדון טניס. ככה התחילה הקריירה. נקודה ראשונה גם לשוודי, אחרי ההחטאה הזאת של ויינטרוב. משחקו נוח יחסית לוויינטרוב, שפותח ברגל ימין את המפגש הזה עם המשחקון הראשון. חם מאוד כאן, צריך לומר, ואט אט מתחילים להיכנס עוד ועוד מהצופים, אוהדי הטניס הישראלי ונבחרת הדייוויס. מניח שלקראת משחקו של דודי סלע נגיע פה גם למספרים קצת יותר מרשימים. כן, הקהל הישראלי ידוע בזה שהוא, בייחוד במשחקים האלו, לא מגיעים מוקדם, מגיעים לאט לאט. ובהחלט משחקון טוב של אמיר, משחקון מאוד מאוד חשוב, כי המפתח, אחד המפתחות לנצח באצטדיון הזה, באצטדיון קנדה, זה לקחת את המשחקוני, לשמור על משחקוני הגשה מהצד הקשה. כאמור, גם השמש מפריעה בשעה הזו וגם הרוח. ובוא נראה איך ימר יעשה את זה. זו אמורה להיות הנקודה החזקה אצלו, ההגשה. כן, בהחלט שחקן שלא קל לשבור אותו. שטכנית יש לו ענפה קצת משונה בכף היד.
כן, הוא שחקן שאוהב זמן. אחד הדברים שהוא יותר אוהב זה שיש לו זמן לקוט הכדור. באופן יחסי המגרשים בישראל היום, לעומת מה שמקובל בעולם, הם די מהירים. למרות שהאצטדיון עכשיו הוא חדש ולא כל כך מהיר, רוב המגרשים בישראל הם נחשבים למהירים מאוד בקנה מידה לעומת מה שהולך היום. הנה אייס ראשון, מפגש עם הפטיש הזה שהוא מחזיק ביד. אליה סימר בנוי בדיוק לטניס של היום, 1.83 מטר, 1.85 מטר באזור הזה, חזק, רגליים טובות. אפשר היה לראות שאימר עכשיו, כדי להתמודד עם הרוח, שינה קצת את סימת הכדור שלו, הרים את הכדור טיפה פחות גבוה בהגשה. שמעתם את הרוח שהתחזקה ממש על ההגשה שלו. כן, ראינו בנקודה הזו את הכדור זז, וברגע שזה קורה צריך להתאים עם הרגליים, יותר צעדים קטנים, יותר התאמה לכדור. יש שחקנים שיותר קל להם לעשות את זה, יש שחקנים שפחות. גם השוודי בינתיים בלי יותר מדי מאמץ, עולה ל-40-15. זו הייתה חוותת הגשה השנייה מצוינת. אני חושב שאמיר היה די מופתע מהעוצמה שלה, והוא לא הספיק לשים את המחבט בזמן. זה היה פחות מסובב, יותר כדור נוסע. הנה, זה גם קשור, אני מניח, למזג האוויר. עוד לא לגמרי מסתגל לתנאי המגרש, החבר אימר. כן, הרוח עלתה קצת בדקות האחרונות, הרוח התחזקה. והאצטדיון גורם, המבנה הפתוח של האצטדיון גורם לרוח לנוע קצת במערבולות. זה לא רוח אחידה, צריך להתרגל לעניין הזה. הנה, זה מתחיל להערם בצרורות. שוב שגיאה כפולה, ופתאום משחקון שנראה היה נוח ליריב השוודי, עלול להסתבך מבחינתו. אחת אפס, ישראל, מערכה ראשונה, הגשות של שוודיה. חמש הגשות בחוץ ברצף. שים לב, כולם לגב יד של אמיר, אה? הוא הולך, לדעתי הוא מתחיל הפוך, לגב יד של אמיר. הוא יודע שיש לו גב יד מצוין. בגלל זה מפתיע, שהוא הלך על חמש הגשות, יכול להיות שזה יותר נוח לו עם הרוח, כי הרוח הולכת באלכסון לרוחב המגרש, גם באלכסון. בוא נגיד, בתוך האצטדיון אתה מרגיש את זה מכיוון דרום לכיוון מערב. שיעור מטאורולוגיה קיבלנו פה איתך. קודם נתת שיעור בקבלן בנייה על האצטדיון. בכלל, עמוס, כל יום לומדים משהו חדש. אני, יש לי הרבה שעות באצטדיון. הווינר קל אחרי הגשה מאוד חלשה של אימר. דניאל, קל זה לא. זה מכה מאוד טובה, זה הכל חוץ מקל. אני, אחד הדברים שאני מלמד ואני מאמן, אני מלמד את השחקנים, אין מכה קלה בטניס. כי הרי אתה יכול להחתיא כל כדור. תמיד שמחתיאים ומתעצבנים, אומרים, תראו, גם פדרר מחתיא כדורים כאלו. נכון. צריך לזכור את זה. כל שחקן יכול להחתיא כל כדור. הייתה ישינה לפורד. המון שגיאות מצידו של השוודי. ובייחוד בכף היד, בחוותת כף היד בפורנד. וזה מסדר עכשיו צ'אנס ראשון לאמיר ויינטרוב להשיג שבירה. הוא
זה הלך לפורן, כשנראה שהבקאנד הטוב הזה לאורך הקו לימד אותו משהו. טוב, הנה אתה רואה את מחיר חוסר הניסיון, אלי הסימר עצבני מאוד, היה לו משחקון הגשה נוח, ואז הרוח התחילה להתחזק, הטעויות נערמו, שלוש שגיאות כפולות במשחקון אחד, זה המון. כן, התחלה לא טובה, אני חושב שהוא כבר מספיק מנוסה בשביל שלא יקרה לו דבר כזה, וגם בגביע דייביס, למרות שהוא לא נחשב שחקן מנוסה, הוא שחקן מספיק מנוסה בשביל לא להתחיל עם בכזה צורה. אני חושב שיותר מלרוח יש לשמש את האפקט הזה, השמש בשעה הזו ממש באה לתוך העיניים, תראה אותו עומד עכשיו עם היד על הראש, השמש לא עוזרת לו, וזה שהוא משחק בלי כובע זה גם לא בדיוק עוזר. אין כובעים בשוודיה? אני מהקפטן שלו הייתי מכריח אותו לשחק עם כובע, ותראה גם הקפטן בלי כובע, והייתי גם אותו מכריח לשים כובע. כמה ימים יש שמש בשוודיה, אתה יודע? הנה הבקאנד הקטלני של אמיר ויינטרו בא לידי ביטוי, חבטה שלו מאוד נקייה. הוא לא איתנו כרגע, אימר. כן, ואתה יודע, דברים כאלו לפעמים קורים גם בגלל שתלוי מי הוא יתאמן בנבחרת. ואני ראיתי את השחקנים השוודים שפה ומתאמנים, כולם מה שנקרא ספינרים, שחקנים ששחקים כדורים יותר איטיים ויותר מסובבים, יותר בסגנון של חמר, ואמיר משחק מאוד מהר ופחות ספין. ולוקח לו זמן קצת להתרגל לפעמים. יכול להיות זה בהחלט לא מה שאנחנו רואים כרגע, זה לא משקף את הרמה שלו. ואנחנו גם יודעים כמה הפכפך משחק הטניס, פתאום השחקן עובר למוד אוטומט ומתחיל לפוצץ קווים וזה נכנס והביטחון מגיע. בוא נקווה שזה לא יקרה. בהחלט. אנחנו מוכנים שזה יימשך ככה. ואינטרו בודק את הרפלקסים של שופט הקו. זה כבר קצת יותר מרשים ומתאים לדירוג של אימר 158 בעולם. הכדור הזה בחוץ, 3-0 חלק לאמיר ויינטרוב כאן בפתיחה, זמן גם לפתוח שערים ולהכניס עוד כמה עשרות אוהדים שמחכים לתורם. אז ישראל מתחילה בסדר גמור את יום המשחקים הראשון, ואנחנו מרוצים מהיכולת שאמיר ויינטרוב מפגין כאן. כן, בהחלט פתיחה טובה של אמיר, מה שראינו שהוא, מה שחשוב מאוד שהוא לא עשה טעויות במשחקונים האלו, שום שגיאה כפולה, שום החטאה מיותרת, וראינו את יאמר ונותן למעשה את המשחקון הזה שלוש שגיאות כפולות, לאמריקה המכה או שתיים טובות מאוד במשחקון הזה, אבל למעשה יאמר יותר הפסיד את המשחקון מאשר אמיר לקח אותו, ואנחנו יודעים שהוא יתחיל לשחק יותר טוב, אבל בואו נקווה שעד שזה יקרה אמיר יצליח להשתלט לפחות על המערכה הראשונה. התחלתי לספר קודם איך התגלגל החבר אימר או האחים לבית אימר לטניס, בכלל הסיפור המשפחתי שם יוצא דופן, אבא שלו היה אצן למרחקים ארוכים וברח בגלל המצב הפוליטי באתיופיה, אמא למדה רפואה במוסקווה ולא יכלה לחזור, אז בחרה בשוודיה, שם הם נפגשו בשוודיה, התחתנו, עשו ילדים, ולימים הגיע אותו סיפור מפורסם על הפסקת השירותים, ואימר עצמו סיפר בריאיון ל-ESPN כשהתחיל להבין שיש פה סיפור ואולי שחקן פוטנציאלי, שהוא הבין את השרירותיות של החיים. יכול להיות שהוא היה אוהב קצת יותר ריצה ונהיה עצן כמו אבא שלו, במקרה עצר בצד, הלך לעשות פיפי ובחר בטניס. אלו החיים. הבחור מתחיל להשתחרר. כן, אנחנו רואים את אמיר, הרוח חזקה שם, הוא דוחף אותו עם הרוח
עמוק ואחורה, וזה בהחלט, מי שיצליח לעשות את זה, ייקח הרבה נקודות בשיטה הזו, מהצד הזה, מהצד שאימר נמצא בו כרגע. הנה הביטחון מתחיל להגיע, ושפת הגוף כבר אחרת מצידו של אליאס אימר. כמו שאמרת קודם, נקווה שהבור מספיק עמוק לפחות למערכה הזאת. למרות ההחטאה, זו מכה מאוד טובה של אמיר. מכה נכונה, קצת בחוץ, אבל בהחלט חבטת החזרה נכונה וטובה. משחקון קליל לאימר שלוקח אותו על האפס, 3-1 ישראל מערכה ראשונה. עכשיו זה משחקון המפתח, להזיק את חבטות ההגשה מול הרוח. מול הרוח ועם שמש בעיניים. הנה גם אמיר ויינטרוב מאבד קצת מהריכוז שלו, עושה את הטעות. נתקע עם הרגליים בכדור הזה. אנחנו רואים את השמשייה של השופטת כמעט אפה, זה אומר שיש די הרבה רוח. אצלנו בטח במגדל פה יש יותר רוח מלמטה, אבל עדיין זה אומר שיש די הרבה רוח על המגרש. ואמיר כרגע נגד הרוח. הולך נגד הרוח. השגיאות מתחילות להיערם גם בצד של אמיר ויינטרוב. כן, שתי נקודות לא טובות של אמיר. שתי החטאות מיותרות. פרדריק רוזנגרן, הקפטן של נבחרת הדייביס השוודית כאן מנסה כל הזמן לעודד, הוא נמצא בצד הקרוב לאליאס יימר. מאמן מנוסה מאוד, אימן את יונס ביורקמן שנים ארוכות, אני ראיתי אותו בכל מיני קונסטלציות עם כל מיני שחקנים לאורך השנים, מכיר אותו הרבה מאוד שנים. כן, עכשיו אנחנו רואים את אמיר עושה מה שיימר עשה משחקון לפני מצד ההוא, ולמעשה נכניס את עצמו לבור לא קטן, ואנחנו צריכים את הנקודה הבאה. כן, שתי אפשרויות שבירה עכשיו בחזרה, לזכות שוודיה. אתה רואה בדיוק את הנקודה שהזכרת קודם, עמוס. החולשה היחסית אצל השוודי זו ההמתנה לכדור, וכשהוא צריך לזוז, הוא לא מספיק אפילו להשלים את התנועה. בוא נגיד שלוקחים לו את הזמן, מה שנקרא, מה שאנחנו קוראים בעגה מקצועית, לקחת לו את הזמן, הוא לא אוהב את זה. אבל עדיין הוא החתיק כדור שהוא היה שם, זה בהחלט כדור שהוא יכול להעביר אותו. לא כדור שצריך להחתיק ברמה הזו. אנחנו צריכים גם את הנקודה הזו, דניאל. הנה ויינטרוב והשוודי דואגים לך ביחד. תשמע, זה מזל, הוא החליט פה שני פורנדים, והרבה פעמים מה שאנחנו רואים שקורה, כשמכה היא קצת פחות, שצד אחד אצל שחקן הוא קצת פחות טוב, לפעמים אנחנו רואים את זה רק בנקודות החשובות. לפעמים לא תראה את זה באימונים בכלל, לפעמים לאורך משחק לא תראה את זה, ואז פתאום בנקודות חשובות,
טיפה ביטחון בורח, הטכניקה לא מושלמת, משהו בהסתדרות, משהו בביטחון של השחקן זז, ואז מחטיאים כדורים שבדרך כלל לא מחטיאים. עיין ערך גב היד של פדרר. גב היד של פדרר, כל שחקן יש לו את המכה הזו שהוא מרגיש איתה פחות בטוח. ושוב, ויינטרופ צריך לייצר הגשה טובה כדי לצאת מהפלונטר. אנחנו רואים פה משחק דייביס עצבני, טיפוסי מה שנקרא, שחקנים עצבניים, שחקנים מתוחים מאוד, שני השחקנים יודעים שהם יכולים לנצח את המשחק הזה, שהנקודה הזו מאוד מאוד משמעותית להמשך המפגש, וכרגע בעיקר אנחנו רואים לחץ ועצבים. זה היה כדור קרוב מאוד, כדור נכון, בחירת מכה נכונה של אמיר, רק לשים את זה במגרש. משחקון מעצבן לוויינטרופ, הוא רוצה לגמור אותו. כן, בייחוד שתי המכות האחרונות גם, כי שתי המכות האלו החטאות קרובות לקו, ובהחלט מכות שאפשר להכניס ואפשר לשים אותם במגרש. אפשרות שבירה עכשיו על הגשה שנייה, זה מסוכן מאוד. מזל גדול לאמיר קודם על כדור שפגע לו טיפה, אני חושב, בפריים של המחבט ונחת בפנים. זה היה כדור טוב, הוא גם הלך נגד הרוח ויצא טוב מאוד, יצא קרוב לקו. זה הנקודות שאנחנו לא רוצים, כי זה משחק שיאמר מעדיף, אבל נקודה טובה של אמיר, עצם זה שהוא מוכן לעמוד שם, לעבוד איתו קשה, לעקוד כמה כדורים חזרה, זה בהחלט נקודה טובה של אמיר. חזרנו לשוויון, 3-1 במשחק עצמו. הגשה טובה מאוד של אמיר, לא כל כך הצידה, אבל מאוד עמוקה בריבוע, אם היינו רואים אולי חוזר, היינו רואים שהכדור קפץ ממש ליד הקו. וזה תמיד מקשה על השחקן לענות. בהחלט מספיק טוב. ויינטרופ ביסס כמה פעמים מתי הוא הולך לאורך הקו עם גב היד, ובסופו של דבר השגיאה הגיעה משם. כן, אני אגיד לך, הרוח, במידה והיה הולך לאורך הקו, הכדור היה נעצר מול הרוח, ולכן הוא בחר ללכת עם, שהרוח תמשוך את הכדור קצת הצידה וכמה קוד טובות, ואנחנו פה רואים את היכולת האתלטית של אימר, הוא זז טוב ועשה הגנה טובה. איך אהבת את גב היד, אה? כן, זה מכה ישראלית. גב יד... כף, יד אחת. יד אחת. טוב מאוד, טוב מאוד. מה שראינו פה, הנכונות של אמיר ללכת ולהחזיר את הכדור הזה, ללכת אחורה, לא לקפוץ לתוך הכדור סתם, אלא ללכת אחורה, להחזיר את הכדור ולהישאר בנקודה, זה נקודת מפתח למשחק הזה. אם הוא יעשה את זה, יחזיר מספיק כדורים, הוא יהיה במצב טוב. עכשיו אנחנו צריכים את הנקודה הזו. שוב יתרון ישראל. הרגשה אחת טובה, ויינטרופ הולך לשבת על הכיסא קצת ולנוח. זה התחיל בהגשה שנייה שהייתה הדחיפה. כן, אבל פה אנחנו רואים, זה אחד הדברים ששחקנים היום עושים טוב מאוד. פורנד עם חבטות כף יד חזקות מאוד, מסובבות מאוד.
הסיבוב של הכדור, הטופ ספין, מה שנקרא טופ ספין, מוריד את הכדור למטה ומאפשר להם להקות את הכדור בכל הכוח. ראינו תנועה נהדרת עם הרגליים וכל הזה, ולמעשה הוא השתלט על הנקודה מחוותת ההחזרה, ואמיר לא מצא מענה. המזל הגדול זה שהבחור עושה המון טעויות לא מחויבות. כן, כן, שחקן צעיר, הוא עושה טעויות, אבל אתה רואה שהבסיס הוא בסיס בריא מאוד. יש עם מה לעבוד. יש עם מה לעבוד, ואנחנו רואים היום ששחקנים צעירים לוקח להם כמה שנים טובות להגיע לתוך המאה הראשונים. כל שלב זה מדרגה בפני עצמה. יופי, אמיר ויינטרו בנה את הנקודה הזאת לתפארת, והוא מוציא כאן גם שאגה מהיציעים שהייתה אולי בעלת הדציבל הגבוה ביותר עד כה, עדות לכך שהחבר'ה ממשיכים להרום כאן את יציעי צדיון קנדה. הפסקה קצרה, כבר חוזרים, 4-1 ישראל. ושוב איתכם, כמעט שבת שלום, כמו שמקובל לומר, אנחנו באצטדיון הטניס הוותיק ברמת השרון. בינתיים גם השופטת הראשית כאן לא מסתדרת עם החום, מנסים לסדר לה שמשייה שגם תגן עליה, כי היא עוברת שם בישול בטיגון עמוק. בית מאוד לא סימפטית, ולמרות שהשמש פחות חזקה מבקיץ, עדיין לא נעים לקבל אותה לפרצוף. אתה יודע שהיו שנים ששיחקנו פה ביולי, היו לנו כמה משחקים פה ביולי. ראיתי את שלמה גליקשטיין ממיס פה כמה מענקי הטניס העולמי בתקופה. אם זה היינץ גונטארד ויעקוב לאסק ובלש טרוצי ההונגרי. אנשים פחות, פשוט לא הזיקו מעמד פה ביולי, שעה 2 בצהריים באצטדיון הזה. 4-1, הגשות עכשיו של השוודי. אתה רואה שאלי אסימר, שמוצאו באתיופיה, אבל למעשה נולד בשוודיה והתרגל כנראה לאקלים שם, מזיע במסות כאן. כן, זה מאוד, חום זה מאוד שאלה של הרגל. ויש שחקנים שרגילים לזה ומגיבים יותר טוב, ויש שחקנים שפחות טוב. זה כל שחקן עם העדפות שלו. אם היה הוקאי, אילו היה הוקאי כאן, אמיר ויינטרוב היה מבקש את השימוש בו כעת. כן, אבל עדיין אני חושב שהכדור הזה היה על הקו. אני חושב שהנקודה הראשונה, הספסל הישראלי סימן בפנים. אני חושב שהכדור היה בפנים והייתה שם קריאה לא טובה, אבל מה לעשות, זה חלק מהמשחק, ועוד יהיו כאלו לכאן ולכאן. עוד שגיאה כפולה. לחובתו של השוודי, ב-40-0 זה פחות נורא. עדיין אתה רואה הבדל ענק אצלו בין ההגשה הראשונה לשנייה. יופי, ויינטרוב. נקודה טובה מאוד של אמיר, התקרבות מצוינת לרשת, סגר את הרשת טוב, וולי טוב, מה שנקרא חבטת יף, כניסה פנימה מצוינת.
וואה, הימר משחרר כאן הרבה לחץ, קופץ את אגרופו, מנסה בדרכים מלאכותיות ככה להעיר, להעיר את עצמו. כן, זה מה שכדאי לעשות לשחקן שמרגיש שהוא לא במשחק, לשחקן שמרגיש שהדברים לא הולכים כמו שהוא רוצה. ככה אתה מכניס את עצמך למשחק, קריאות קרב, קפיצות, כל מיני מה שהשחקנים קוראים קאמונים. ואתה יודע, יש לגיטימיים, פחות לגיטימיים, אבל זה בהחלט היה לגיטימי. לגיטימי לעשות אחרי נקודה יפה, אחרי החטאה של היריב, פחות לגיטימי. כן, מבין מה אתה מתכוון, ויש גם וריאציות, יש את הקאמון, יש את הוואמוס, קדימה, ששחר פאר. יש וריאציות בכל השפות בעולם. האהוב עליי ביותר זה ההיידה. כל הסרבים ו... כן, זה... אני אוהב את הקדימה דווקא. ציוני דגול. יופי של הגשה של אמיר. הגשה מצוינת, בצד הזה כמובן יותר קל להגיש, אמיר נזר ברוח ומקבל, אני מניח משהו כמו מעל 10 קמ"ש תוספת לסרב מהרוח. באנגלית קוראים לזה פול סטרץ', מתיחה מלאה של ויינטרוב על כדור קשה, והוא עם וולי בנסיבות לא פשוטות. כן, כדור מצוין, אנחנו רואים שיאמר עושה הגנה טובה. הוא קשה להתקיף אותו לבקאנד והוא החזיר כדור קשה מאוד, אבל אמיר בהחלט ליד הרשת בינתיים משחק יפה מאוד ליד הרשת. עוד שגיאה אחת של השוודי מסדרת כאן יתרון 5-2 לישראל במערכה הראשונה, ואנחנו מרגישים טוב לפחות בחלק הראשון של היום. עוד נכונו לנו כאן שינויים, אני מניח שגם על המגרש וגם בתנאי מזג האוויר. שתי הנבחרות האלה, כפי שאמרנו לכם, נפגשו פעמיים לאורך השנים, ב-2008 וב-2009, בית עליון, ניצחון והפסד לישראל. לפחות בצד שלנו, נשארו עוד כמה חבר'ה אצל השוודים, התחלף דור מאז. נבחרת חדשה מלבד שחקן הזוגות הוותיק שלהם, נבחרת חדשה לגמרי. ולדעתי נבחרת עם עתיד, עם שני אחים, הצעיר ביניהם מייקל לא נמצא פה, אבל בהחלט נבחרת שתוכל לעשות צרות בשנים הקרובות. יופי של חבטת כף יד לאורך הקו. אפשר להגיד עליו עדיין, יהלום לא מלוטש, אליה סימר. כן, בגיל הזה בהחלט נמצא במקום טוב. ויינטרוב הולך אל הגוף, תמיד פתרון ששחקנים אוהבים להשתמש בו.
כן, בייחוד שאתה משחק נגד שחקן שאתה יודע שעל יד הרשת זה לא הצד החזק שלו, ולמה לקחת סיכון מיותר? במידה והיה מכניס את החבטה הזו, יפה מאוד, אבל אמיר עדיף לא לקחת סיכון, לקחת חזק על הגוף של השחקן. לדעתי זה כבר שישית. שישית שלו במערכה. או חמישית או שישית, אני כן. אני לדעתי חמישית, וזה הרבה מאוד למערכה, זה הרבה מאוד למשחק. שחקנים, בדרך כלל תראה סטטיסטיקות, תראה 1, 2, מעל 3 זה כבר הרבה. יכול להיות שזה מעבר מאולם, הם שיחקו שבוע שעבר בסטוקהולם, הטורניר בסטוקהולם, הם באו כמובן מאולמות באירופה והגיעו לפה, התחילו להתאמן ביום שני. מעבר לתוך אולם הוא יותר קל, מעבר החוצה מאולם לשחק בחוץ עם שמש הוא לא קל. אתה מריח את זה? נקודת מערכה, נקודה חשובה מאוד. זה יהיה נעים מאוד אם אמיר יזכה במשחקון הזה ולא יצטרך להגיש כנגד השמש וכנגד הרוח. עוד לא. חבל מאוד, הייתה הגשה מצוינת, אחת הטובות שלו בינתיים. ונקודה מאוד חשובה. עד עכשיו, כאשר אנחנו מעיפים מבט אל דף הסטטיסטיקה, פחות מ-50% הגשות ראשונות בפנים לשוודי. כן, זה דבר דרך אגב אופייני לשחקנים צעירים. הם לומדים לשפר את האחוזים בהגשה. זה תהליך שלוקח זמן, גם לחשוב, גם לאן להגיש, גם באיזה מהירות, בעוצמה עם כמה ספין, וגם במצבים במשחק. וכמובן אחרי זה יש את חוותת ההגשה השנייה, שזה גם לוקח זמן ללמוד אותה. עוד צ'אנס שיגיע מיד לזכותו של אמיר ויינטרוב לסגור עניין כאן במערכה הראשונה אחרי קצת יותר מ-35 דקות של טניס. עכשיו אנחנו צריכים לעשות משהו כדי שההגשה הזו לא תיכנס, נכון? כן. אנחנו רוצים אותה בחוץ. גם ברשת טוב. מצוין. נבחרת ישראל עולה ליתרון 1-0 במערכה הראשונה מול שוודיה, 6-2 בתוך 36 דקות. זה אומר עמוס מנסדורף שהתוצאה קצת עושה אפילו חסד, אלה לא הבדלי הרמות. ואני מזכיר לך את אותם ארבעה צ'אנסים לשבור שאימר נהנה מהם קודם. כן, המערכה הזו הייתה יכולה לחזור ולהיות צמודה בלי ממש עניין של נקודה, אבל אמיר יצא יפה מאוד מהמשחקון הזה, ופה אנחנו רואים את הניסיון, ואולי אפילו הביתיות, עצם זה שהוא שיחק יותר משחקים באצטדיון הזה, והוא מכיר את האצטדיון הזה, ואני אומר לכם, לא פשוט לשחק באצטדיון הזה, בייחוד כשיש את הרוח שהיא לכאורה לא כל כך חזקה, אבל היא מאוד מאוד משפיעה ונעה במעגלים ולא אחידה. וכמובן שהשמש בזווית מסוימת לא עוזרת, והמפתח, כמו שאמרתי, מי שידע לזכות במשחקים מהצד נגד הרוח, הוא זה שיזכה במשחק. יש כאן ייצוג אפילו פרלמנטרי באצטדיון. יואל רזבוזוב נמצא עם לירון קוקי בחר שלנו.
תודה רבה. מיד מתחילים כאן מערכה שנייה. ישראל ביתרון 1-0 אחרי 6-2 של אמיר ויינטרוב על אליאס ימר. כן, ועכשיו חשוב מאוד להתחיל את המערכה הזו גם חזק, לשמור על המומנטום. התחלה חזקה של אימר למערכה, נקודה מצוינת. אנחנו רואים שחוותת כף היד שלו היא לא כל כך יציבה. מצד אחד עושה נקודות מאוד יפות, מאוד מרשימות, מצד שני הרבה טעויות. בוא נקווה שהוא ימשיך לשגות בעניין הזה, כי אם זה יתחיל להיכנס זה עלולה להיות פה בעיה. החבטה של אמיר ויינטרוב עד עכשיו, כמה שהוא אוהב את הבקאנד הזה לאורך הקו, לפעמים מתפתה לעשות אותו מוקדם מדי בשביל השואו, כי זה יפה. כן, אבל מה שאני מאוד אהבתי במכה הזו, שהוא זז עם הרגליים אל הכדור, המכה היא לא הייתה אדירה מבחינת עוצמה, הוא לא השתולל, אבל הוא היה בדיוק במקום הנכון, והמיקום של החבטה היה מושלם. כדור בחיבורים. זה הכדור שהוא אוהב, כמו שאמרת, סיטר, שיש לו הרבה זמן להתכונן. כן, זה כדור שמקשה על אמיר, הוא דוחף את אמיר אחורה עם ספין עם הרוח. הרוח הזו היא מוסיפה משקל לכדור עם המסובב, דחף את אמיר אחורה, ברגע שקיבל כדור יותר קצר, בום, זה אבוד. 15-30. זה פגע ברשת. נקודה חשובה מאוד. אני מאוד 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 מבסוט מהנקודה הזו, ובמידה ואמיר יוכל לשחק נקודות כאלו כל שבוע, כל משחק, והרבה נקודות כאלו, זה למעשה הדבר שעוצר אותו מלהיכנס למאה הראשונים בעולם. היכולת לשחק עוד ועוד ועוד. סבלנות. לא עניין של סבלנות, זה לא, לאו דווקא סבלנות, אבל בוא נגיד זה לא הנקודות שהוא אוהב לשחק. ושחקנים שמצליחים לשחק איתו ככה ולשים עליו לחץ בנקודות כאלו, יש לו הרבה צרות איתם. ואם הוא יצליח לשפר את העניין הזה, שהוא בהחלט יכול לשפר אותו, הוא יוכל להגיע רחוק. וכמובן לא לחטיא את הנקודות כאלו. סכנה עכשיו כאן בפתח המערכה השנייה. זה בא לידי ביטוי גם באפשרות שבירה לזכות שוודיה. היה פה לא מעט מזל, הכדור הזה... אני אומר לך שבינתיים אנחנו יוצאים מהנקודות האלו בשן ועין, ואתה יודע, זה מה שקורה פה, אנחנו קוראים לזה בהגה המקצועית, השחקן מתחיל לשבת עליו, ואנחנו רואים שזה יותר תלוי בהחטאות של ימר מאשר בכדורים של אמיר, ואנחנו צריכים חבטה להגשה טובה עכשיו. מצוין. מצוין.
ואתה יודע, זה לכאורה פשוט, אתה יודע, אנחנו יושבים פה ואנחנו אומרים, הנה, עכשיו אנחנו צריכים חוותה פשעה, אבל לשחקנים לוקח הרבה מאוד שנים להגיע לכדור הזה ברוגע, בבחירה של העוצמה הנכונה, הספין הנכון, לא להתרגש, לא למהר, לבחור את הכדור הנכון, לוקח זמן ללמוד את זה. לא יעזור כלום, כשאתה רואה את ההבדל כאן בתוצאה, זה כמעט נטו ניסיון, באמת. הרבה ניסיון. תמיד נותן את הדוגמה של מה שקרה כאן בדיוק לפני 5 שנים, ב-2011, הגיע ילד בשם ושק פוספיסיל, וכולנו חשבנו עוד שנייה הוא נופל, ועוד שנייה הוא נופל, והוא הראה כזה חוסן נפשי, הוא בעצם ניצח את הנבחרת שלנו לבד. שיחק יחידים, אם אני אותו יחידים וזוגות, ולקח את כל המשחקים שלו. כן. ואחר כך פרץ ל-50 הראשונים בעולם. כן, אבל אתה יודע, לפעמים שאתה ילד, זה יותר קל, כי אתה עוד לא מודע למה מוטל על הכף. אבל כמובן שהיה פה גם ילד בשם אנדי מארי לפני הרבה שנים. והילד בשם נובק ג'וקוביץ' גם, לא? כן. טוב, נובק ג'וקוביץ' כבר היה ידוע, הוא כבר סומן במידה מסוימת, אמנם לא להיות שחקן מספר אחת בעולם, אבל כבר היה מספר 80 בעולם בגיל מאוד צעיר שהוא שיחק פה, עם טיפסי רוויץ' ביחד. אבל אנדי מארי עוד לא הוכר, אני לדעתי היה בן 17, ובמו ידיו פה סחב את האנגלים לניצחון. כמו שהוא עושה עד היום. כן. הופה, שופטת מתקנת ואומרת שהכדור הזה היה בפנים. כל הצוות הישראלי כבר קם על הרגליים להריע לוויינטרוב, אבל הוא יצטרך להמתין בסבלנות. אני חושב שהכדור הזה היה בפנים. קשה לראות מפה, אנחנו בצד הרחוק. אבל מה שנקרא... אבל מתחשב בתגובה של השחקנים. בדרך כלל ניתן לראות מה הכדור, השחקנים קרובים לכדור הם רואים, ונראה לי שהכדור הזה נגע בקו איזשהו, לצערנו. עכשיו אנחנו צריכים, אני במקומו, אם אני אמיר עכשיו, אני הולך לו לאמצע לחבטת כף היד, סבב ראשון מסובב לכף היד. גם ככה זה עובד. אנחנו ב-1-0 מערכה שנייה. שמחים לראות שאמיר ויינטרוב בינתיים לפחות בנקודות הקריטיות וברגעי המפתח עומד בלחץ ושומר על ההובלה. כן, משחקון מאוד מאוד חשוב, כבר דיברנו על זה, על הצד ההוא, הצד הקשה ההוא, ועכשיו זה הזמן להמשיך ולהוסיף לחץ ולנסות לשבור עוד פעם. הרבה מים צריך לצרוך כאן החבר ימר, שהחולצה שלו אתה יכול לשחות אותה לתוך בקבוק חדש כבר, הוא פשוט ספוג זהה, ובניגוד לאמיר לא כל כך רגיל לזה כמו שאמרנו. כן, אבל הוא אתלט טוב, ו לא נראה לי שהעייפות כרגע היא פקטור במשחק הזה. שני השחקנים עדיין נראים פרש, ולמרות החום, זה לא חום של קיץ, זה לא חום כל כך כבד. זה בהחלט תנאים נסבלים, השחקנים האלו רגילים לשחק בקיץ בתנאים קשים. זה בהחלט החום כרגע לא נורא. הנה, ותראה כמה... בינתיים היציעים מתמלאים פה במספרים יפים מאוד, אני חייב לומר. עם ישראל צמא לטניס טוב בגביע דייוויס. כן, ולא לא רק בגביע דייוויס, היו שנים שהיה לנו פה טורניר גדול. יש לנו הרבה מאוד טורנירים קטנים וטורנירים של נוער, אבל טורניר גדול ושחקנים ברמה גבוהה פחות מגיעים לפה, והקהל אוהב, ואני חושב שיש פה העניין של מסורת באצטדיון הזה. יש פה הרבה אנשים שאמרו לי, ראינו אותך שהיינו ילדים, ראינו אותך, אני חושב שאנשים, יש להם זיכרונות טובים באצטדיון הזה. טוב, אז אימר בינתיים מחליף שגיאה כפולה מספר 6 באייס נוסף. בינתיים לפחות לא היו לו יותר מדי כאלה, והוא סובל יותר
בעיית השגיאות הכפולות שלו. שני אייסים לעומת שש שגיאות כפולות, זה לא יחס טוב. קח עוד אחד. שוויון 30, ושוב הוא מוצא את עצמו בנקודה יותר מסובכת. דווקא הבחור הזה שחי על חבטות הגשה מאוד חזקות, מסתבך כאן וכבר נשבר פעמיים במערכה הראשונה. שהוא לא ראה הרבה פעמים את המכה הזו, יש בודדים בסבב העולמי כמו גסקט וברינקה שמכים את המכה הזו. מכה מצוינת, מה שנקרא inside out, מבפנים החוצה, ובדרך כלל השחקנים מכים את הכדור הזה בחבטת כף היד, ואמיר הוא בין הבודדים שעושה די בחבטת גב יד ועוד ביד אחת. מכה נהדרת, מכה נפלאה. צריך המון מיומנות ועבודת רגליים טובה. תפס אותו לגמרי בהפתעה. הימר לא מאמין, אבל תראה את התוצאה. ישראל לוקחת גם את המשחקון הזה, 6-2-2-0, ונדמה לי שאנחנו צריכים להגיד תודה רבה על הג'וק בראש של הימר, כי שבע שגיאות כפולות בשלב כל כך מוקדם של המשחק, זה די נדיר. כן. שמונה, סליחה. אפילו עוד עשיתי איתו חסד. בהחלט לא משהו שציפינו לו. אבל בינתיים זה עובד לטובתנו, ואין לי בעיה שימשיך ככה. בינתיים גם אמיר ויינטרוב מצליח להשיג אייס. הנה, פיצוץ מחבט מספר 2 כבר, וגם שריקות הבוז שבאות בעקבותיו. הימר כועס על עצמו, הוא עשה את זה בפתיחת המערכה הראשונה, הוא עושה את זה גם בפתח המערכה השנייה. לדעתי הוא קיבל עזרה, לא שמעתי כל כך מה השופטת אמרה, אבל אני אהיה מאוד מופתע אם הוא לא קיבל עזרה על מה שנקרא racket abuse. איך מתרגמים abuse? זה התעללות ברקטה, התעללות במחבט. התעללות במחבט. זה משהו כמו פאול מאחורה שמסרב חייב צהוב. משהו כזה, יש פה בקוד של השופטים, הם חייבים להגיב לכזה דבר. לא יכולים להתעלם מזה. וואה, קול מתחיל להשתחרר עכשיו לאמיר ויינטרוב שמשייט כאן בביטחה עם 6-2 ו-3-0. של אמיר. לא שמענו אותך עמוס, אז חזור על עצמך. כן, אנחנו רואים פה נקודות, מקבץ נקודות טובות של אמיר, ואנחנו רואים שהמפתח זה כמובן כמה עובד קשה עם הרגליים בשביל להסתדר לכדור. ראינו רק מהצד הזה, זו הייתה המכה שהוא עיקה את הבלבל אותו לאורך. הנה, זה המכה שראינו מקודם מהצד השני, ואנחנו רואים שיאמר פשוט לא מצפה למכה הזו. זה לא מכה שהיא מקובלת, זה מכה מאוד מאוד קשה,
ואנחנו מקווים שאמיר ימשיך ככה. פה אנחנו רואים את אמיר עובד דווקא עם חבטת כף היד, מצליח להזיז את אימר, והנה חזרנו למשחק. יופי, אמיר ויינטרוב, שוב, גב יד לאורך הקו לתפארת. כן, זה, כמו שאמרנו, זה אחת המכות הטובות שיש, אין הרבה בקנדים ברמה הזו בעולם. כמו ששלמה צורף אומר, בזכות זה בנית הבית. כן, ומי כמו יודע, אנחנו, אתה יודע, אני פעם מספר את הסיפור, מתי התחלנו לפתח את המכה הזו של הבקנד דאון דה ליין. סיפור מעניין. אוקיי, אני רושם לפניי בהפסקה הבאה לשמוע. אימר הולך פה עכשיו עם כל העוצמה וטועה, מפספס את הקווים. כן, עכשיו הוא מצב הלחימה שלו הוא לא טוב, הוא רוצה, הוא מוכן לחזור למשחק אם זה יבוא לו בקלות, הוא לא באמת מוכן לעבוד כרגע, מתפרע, ובינתיים הוא מכתיב ואנחנו מקווים שימשיך ככה. פה אנחנו רואים אמירי קם מכה מאוד טובה, חבטת פורנד אלכסון של אמירי טובה מאוד, ובאיזשהו מקום הוא לא מצפה שאחרי המכה הזו אימר יתפוס אותו שם, ואתה רואה אותו קצת לא מוכן, וזה אחד הדברים שהוא צריך לשפר גם. הרבה פעמים הוא מכה מכה טובה ומצפה שהנקודה תיגמר, כי המכה שלו הייתה בהחלט מספיק טובה, אבל לא לרמה הזו, ברמה כזו זה לא גומר נקודות. אז היו לנו שלוש אפשרויות שבירה, אחת מאחורינו, בואו נראה את ויינטרופ מנצל אולי עכשיו. עדיין לא, אימר משחרר עכשיו עוד זעקה אחת של עידוד לעצמו. נקודה חשובה מאוד, זה מבחינת מומנטום של המשחק, 4-0 זה כמעט בטוח מערכה גמורה, 3-1 זה עדיין מצב של שבירה אחת, אנחנו מאוד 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 רוצים את הנקודה הזו, ואנחנו צריכים את החבטה הזו ברשת או באוט. הנה המתנה מגיעה מצידו של אימר, 4-0 ישראל, מערכה שנייה, בינתיים אי אפשר בכלל לדמיין מי כאן המדורג הבכיר יותר. כן, אנחנו יודעים שאמיר מבחינת רמה הוא שם, אבל יש לו כמה דברים קטנים שהוא צריך לשפר בשביל להיות ברמה הזו כל שבוע ולעשות את הניצחונות שלו ומנצח משחקים גם שהתנאים הם לא אידיאליים מבחינתו, מבחינת הכדורים שהוא אוהב, המשטחים שהוא אוהב, ובשביל זה הוא יצטרך לשנות דברים ולעשות דברים, ויש שתי אפשרויות, או שיעשה את זה או שלא. לגמרי. אבל בלי ספק בתחום הטניס הלאומי אנחנו חייבים לו הרבה, הוא עשה דברים יפים בגביע דייוויס. כן, ואני חושב שכל השחקנים שלנו שמגיעים לרמות הגבוהות הם שחקנים שמחויבים לנבחרת גביע דייוויס. איזו חבטה ברמת מיומנות מושלמת, אמיר ויינטרוב, כשהביטחון איתו מרשה לעצמו לעשות דברים כאלה. כן, אז כמו שאמרתי, אני לא זוכר שהיה שחקן אחד אצלנו בארץ אי פעם שנקרא לדגל ולא הסכים לשחק. ויש מדינות שזה כן ככה, יש שחקנים גדולים שלא שיחקו גביע דייוויס כמעט, ג'ימי קונוס כמעט לא שחק גביע דייוויס. שמע, עכשיו
הוא עבר לבקרת שיעוט. אני נורא נורא נזהר מהדברים האלה. כן, אתה רואה את זה על המגרש, בוא נהנה מהדקות שזה קורה בהן. קשה להיות ככה משחק שלם בטניס כרגע, הוא עובד על אינסטינקטים ועובד טוב. אנחנו רואים שהיכולת קיימת. צריך את האמונה והעבודה. איי, ויינטרופ קורא את הפינה הנכונה, אבל הכדור שלו נופל בחוץ. איזו מקדמה רצינית, אמיר ויינטרופ בונה לעצמו כאן, אט אט, 6-2 במערכה הראשונה, 5-0 במערכה השנייה, ואנחנו שמחים לראות את היציעים כאן באצטדיון קנדה, מתמלאים בצורה יפה, לבטח באזור האלף, אולי כבר יותר. הניסיון שלך, מנסדורף, תן לי הערכה מספרית. אני חושב שאתה צודק, אני חושב שמקסימום 1,200 בינתיים. ככל שהמשחק של דודי סלע יתקרב, נוכל לראות פה תפוסה מרשימה אפילו יותר, אבל אנחנו בינתיים מסירים את הכובע בפני אמיר ויינטרופ שעושה טניס טוב, מציג כאן יכולת יפה מאוד שמעניקה לו יתרון רציני, וכששחקן כמו אימר, שאתה רואה שהוא עם הרבה מצבי רוח ודברים מעסיקים אותו, אתה צריך דווקא איזה קרחון שוודי כזה לידו, לא? תשמע, אני קצת מסתכל על התקשורת בין הקפטן השחקן, ועכשיו אני רואה שהוא מדבר איתו והוא מסביר לו, אבל הקפטן השוודי די כפו, ולפעמים כששחקן שלך לא מגיב או באלם, אתה צריך לנסות משהו משוגע. ראיתי קפטנים צועקים, קפטנים הרבה יותר דינמיים, ולפעמים אתה יודע, אתה חייב לעשות משהו בשביל לנסות להחזיר את השחקן למשחק. את סיפור הבקאנד לאורך הקו יד אחת, אתה יכול לספר בחצי דקה לפני שמצחקים לשחק? כן, כשהתחלתי לשחק טניס, שיחקתי קצת פחות משנה, והיה ילד שבזמנו היה אלוף הארץ עד גיל 12, קראו לו שרון כסיף, היום לדעתי הוא מאמן מחיפה, הוא היה ילד הכי טוב, שחקתי נגדו, הגעתי לגמר באליפות טבעון, שעדיין קיימת בשבועות, והילד הזה במשחק הגמר, שרון בא לי לרשת כל כדור על הבקן, לא כל כדור, אבל הרבה כדורים, ופשוט לא יכולתי להעביר אותו לאורך הקו בבקן. לא יכולתי, והפסדתי את המשחק. והגענו, ושלמה לקח אותי אחרי המשחק, והתחלנו לעבוד על הבקן יד אחת, וזהו, ככה נוצר הבקן הזה. ובמשחק הבא, שהיה חודש אחרי, באליפות הראשונה של הקיץ, כבר ניצחתי אותו, והוא בא לרשת, והנה פתאום הוא חוטף פאסינג שוט אחרי חבטות העברה, אחת אחרי השנייה, וזה... סיפרת לאדון כסיף את הסיפור הזה? אני חושב שהוא הרגיש לבד, לא צריך לספר לו. כך נולד הבקן של עמוס מנסדורף. ושל כל הדורות אחרי זה, והתמקדנו בדאון דה ליין. התמקדנו בדאון דה ליין. חבטה מאוד חשובה בטניס. ממשיכים לשחק? ככה זה באצטדיון הזה, בין הנוסטלגיה, ההיסטוריה וההווה, אבל בינתיים ההווה המיידי נראה לא רע בכלל מבחינת אמיר ויינטרופ, לפחות בפתח ההתמודדות הזאת מול שוודיה. יופי, ויינטרופ קופץ את האגרוף, מרגיש מצוין על המגרש. הוא משיג כאן הובלה כל כך משמעותית, עכשיו גם שלוש אפשרויות לסגור בבייגל את המערכה הזאת. כן. אבל הנה מגיע האייס, תוצרת אימר. כן, זה ככה בתת פתיחה אדירה. האייס מספר 4. כן, ואמיר מספיק נבון ומנוסה, יודע ששחקן מגיש ככה, אין מה לעשות, הולכים לפינה שנייה, מתכוננים לנקודה הבאה.
עכשיו ההגשה הולכת אל הגוף. כן, פה היה לו חוטים, מה שנקרא חוטים על המחבט, הוא היה יכול להחזיר את זה אולי, אבל זה עדיין הייתה חלקה מאוד קשה. עוד צ'אנס אחד לוויינטרוב. חבל. הוא היה שם לגמרי. לגמרי, זו הייתה חוותת החזרה נהדרת, ומה שקרה בגלל הרוח, הכדור הזה הוא נקרא פלוטר, זה כדור צף, אנחנו רואים אותו, ואמיר לא צפה את זה שהוא יעצור, הוא עצר קצת רחוק מהכדור. הפלוטרים האלו ברוח, הרוח מזיזה אותם, זה נראה כדור פשוט, אבל זה בכלל לא כדור פשוט. שוויון. וואה. כן. פתאום הביא את התותח. כן. חבל. בוא נגיד שכבר כמעט היינו שם. יתרון לשוודיה. אל תביא לי דברים חלשים כאלה, אומר לו אמיר ויינטרוב. תרים את הרמה. מכה קשה, דניאל. מה שאתה רואה שאמיר צופה את הסרב הזה, הוא מחכה לו בתוך המגרש, מטר בתוך המגרש, ומבצע את ההחזרה הזו בצורה נקייה ומושלמת. הרבה יותר מסובך ממה שזה נראה, וטכניקה מאוד טובה במכה הזו הייתה. אט אט ובמיומנות רבה אמיר ויינטרוב בונה את הנקודה הזאת, ממתין בסבלנות להזדמנות שלו, ושוב יש לו אפשרות להכריע את המערכה השנייה בצורה חלקה. הכדור הזה נראה קצת ארוך, אולי בצד, קרוב מאוד, אבל כמו רק אם היה לנו את ההוקאי, את עין הנץ, היינו יכולים לדעת, כדור קרוב מאוד. אולי עדיף בלי בייגל. שחקנים לפעמים זה משפיל אותם והם מתעוררים מזה, לא? לא. 6-1 זה גם בסדר. אני, תשמע, אני לא אוהב שמומנטום מורח. אני לא אוהב את זה בשום תנאי. בשום מצב במשחק. כדור הזה בחוץ, ויינטרוב מביט בקו לעוד רגע אחד. אבל זה כבר מאחורינו. הוא יצטרך לסגור את זה על ההגשות שלו. אני מזכיר את זה כל פעם, כי במפגש ההוא נגד שוודיה, הרי לוי פתח ב-6-0 על יונס ביורקמן. חשבנו טיול קל בפארק הולך להיות, והוא הפסיד. כן, הוא התחיל מצוין, וככל שהמשחק התארך, הרי ביורקמן שיחק קצת יותר טוב, והרי שיחק קצת פחות טוב, והייתה מערכה חמישית מאוד מאוד מתוחה. אבל הרי אחרי זה פיצה אותנו במפגש במלמו, בנקודה החמישית. נגיד וינצ'י גוארה, אני לא זוכר אם היה 8-6 או 10-8 או משהו, היה משחק מטורף. שמע, מדי פעם הוא מבצבץ, הוא מראה לנו עד כמה הפוטנציאל קיים שם. כן, זה כדור, אבל כמובן שהכדור של אמיר היה עומד באמצע מגרש, וברמה הזו אסור להקות כדורים כאלו. עכשיו הטעויות מתחילות להיערם בצד של אמיר. כן, כי אמיר, אתה יודע, אמיר מבחינתו בראש, הוא גמר את המערכה הזו ב-30-40 שם, לפני שהוא יקט הוולי, הוא כבר גמר את המערכה, ובגלל זה אמרתי לך, אני שונא לאבד מומנטום. אתה אף פעם לא יודע לאן זה ייקח אותך. טוב מאוד, טוב מאוד.
ברגע ששחקן לוקח כמה נקודות ברצף, המומנטום משתנה. טניס בנוי ככה, המבנה של הטניס זה אף פעם לא נגמר עד שלא לוחצים ידיים, ולמעשה אפשר לחזור ממצבים עבודים. ובגלל זה חשוב מאוד, כשאתה יושב על יריב, לשבת עליו מההתחלה עד הסוף. לא לתת לו להתרומם. לא טוב, לא טוב. רק נזכיר, הזיכרון שלך לא מאכזב אותך. אכן 8-6 במערכה החמישית אז להרי לוי על וינצ'י גוארה במפגש במלמו. כן, הרגשה טובה של אמיר. אנחנו רוצים עוד אחת כזו. כן, אולי הזיכרון לא מאכזב, אבל הוא גם לא כל כך החלטי. זה לא טוב, זה בהחלט לא טוב, מערכה שנראתה כבר סגורה ואתה עמוס עם הניסיון והרפלקסים אחדים אמרת לי בוא לא נסתבך פה, עכשיו זה כבר 5-2 ולך תדע, עדיין טווח ביטחון סביר אבל לך תדע. אמיר פשוט צריך לחזור לשחק, הוא קצת עצר, אנחנו ראינו פה, הוא שחק מערכה מצוינת עד 5-0, 40-0 ושם הוא עשה כמה טעויות. למעשה הנקודה הממש רעה ראשונה שהוא שחק בנקודה הזו, זה היה החטאה של הוולי. ובואו נקווה שהוא לא פתח דלת לשוודי. ואנחנו רואים את הקפטן עכשיו, אמר לו, מנסה להרגיע אותו, הוא יודע שלמשחקונים האלו יש משמעות גם למערכה הבאה. גם אם הוא יפסיד את המערכה הזו, הוא עדיין ירגיש יותר נוח על המגרש. ובואו נקווה שאמיר ישחק משחקון טוב עכשיו ויחזור למשחק ולא... אסור להרפות, טניס זה משחק שברגע שאתה מרפא דברים רעים יכולים לקרות. צריך לשמור על המומנטום. אכן כך, ההפסקה מאחורינו, השוודי יקבל עכשיו את חבטות ההגשה ואנחנו נראה האם הוא מסוגל להישאר בכלל במערכה הזאת. אליאס אימר עם ההגשות בפיגור 2-6-2-5. מתחיל כמו שצריך עם אייס לא בעוצמה אדירה, הלך פה בעיקר על החיתוך. מאוד מדויק, כשאתה פוגע בנקודה הזו בריבוע במלבן של הסר, העוצמה לא כל כך משנה ומאוד מסובב. וכמובן שהרוח עוד נותנת לזה דחיפה קטנה הצידה. אייס מספר 6 זה היה לזכות השוודי, אחד הפרמטרים היחידים שהוא מוביל בהם. גם בזה אבל, זאת הבעיה שלו, שגיאה כפולה מספר 9. כן, זה משהו סתמי בהחטאה הזו. אתה יודע, אם אתה תראה אותי מאמן, אתה תראה מה קורה ששחקן מחתיק כזה כדור באימון. כן. מה קורה לי, כן, אני רואה... דווקא שלמה אומר שהוא יותר שונא ברשת, אתה אומר גם החטאה כזאת אתה לא אוהב. אני לא אוהב החטאות סתמיות. ברשת כמובן, אבל ההחטאה הזו היא סתמית, ויש לזה מחיר, יש לזה מחיר להחטאות האלו. וככל שהרמה עולה, אנחנו מגיעים לרמות שאנחנו לא רואים. אצל ג'וקוביץ' ומרי, אתה לא תראה דברים כאלו. ברור, בשביל זה הם שם. תראה את זה פעם בשבוע, אולי. אחד
גם עדיין נקודה מאוד חשובה, 15-30. עכשיו אנחנו בשוויון 30. אני חוזר איתך למספר אחד שאומר את הכל. בסבב של היום, 46% הגשות ראשונות בפנים לא מאפשר לך לעשות שום דבר. היום מדברים על המספר 65-70 כאזור שאתה צריך להיות בו כדי ככה להצליח בגרנד סלמים, זה מאוד קשה. כן, וכמובן שמדובר לא רק בכמה חבטות בפנים ועל כמה נקודות אתה לוקח על חבטות ההגשה הראשונה שלך, והמספר הנכון הוא מעל 70%, מעל 75%, שחקנים כמו פדרר בתקופות טובות זה מעל 80%. מאוד קשה לנצח שחקן שלוקח לך. איזה בקאנד לתפארת, חבטת גב יד. זה כדור מהיר מאוד, כדור... ופה אנחנו רואים, זה הכדורים שהוא לא אוהב. קשה מאוד לשחק ככה, אתה לא יכול להפציץ ככה כל כדור. הכדור לא מסובב, מה שנקרא פלט. כדור שנוסע מהר מאוד דרך המגרש, מחליק על המגרש, ואימר לא אהב את הכדור הזה, אבל פה אמיר לקח סיכון וזה השתלם. עוד נקודת מערכה. זאת נקודת החולשה המרכזית בקריירה של אמיר ויינטרוב, כף היד הקצר שפוגע בו לא פעם. זה לא היה כדור כל כך רע, אבל אמרנו את זה כבר בהתחלה, השחקן הזה הוא מהיר מאוד לצד של הבקן, וקשה להתקיף אותו לצד של הבקן, צריך לבחור טוב טוב את המכות, זה לא היה מספיק מכאיב בשביל לבוא פנימה על המכה הזו. אמיר קצת עכשיו לחוץ קצת, זו הייתה בהחלט מכה לא בטוחה, מכה לא... לא אהבתי את המחויבות במכה הזו. מתחיל לחשוב על ההזדמנויות שבורחות במערכה הזו, וזה לא מצב קל להיות בו, חייב לאסוף את עצמו מהר. וואה, פתאום יימר משחרר שם חוותה פנטסטית, ואנחנו כבר ב-5-3. עכשיו זה כבר הרבה פחות בטוח, ויינטרוב צריך עוד משחקון אחד טוב כדי להשכיח מאיתנו את ה-3-4 דקות האחרונות, ואז בעצם לא קרה שום דבר. כן, ועכשיו אנחנו נראה כדורים חדשים, ובוא נראה אם זה יעזור או יפריע. בדרך כלל אמיר אוהב כדורים אוהב כדורים חדשים, זה בדרך כלל יתרון למגיש. בוא נראה אם אנחנו נקבל משהו מהסר עם בעזרת הכדורים החדשים. בינתיים אנחנו כבר קרובים ל-2,000 איש כאן ביציעים, והמספר הזה הולך ועולה לקראת המשחק של דודי סלע. הענק התעורר. כן, עכשיו אנחנו רואים מומנטום וביטחון, ואנחנו רואים את אמיר מאוד הגנתי. בנקודות האחרונות, רוב הנקודות הוא מאוד הגנתי. כמו שאמרת קודם, הקרחון השוודי שם עבד בעיקר על המערכה הבאה, ובינתיים הוא מקבל בונוס כבר במערכה הזאת. כן. השחקן שלו התעורר לגמרי. עכשיו כל נקודה היא מאוד מאוד חשובה. וחשוב מאוד גם להכניס הגשות ראשונות. אנחנו רואים עכשיו את הספסל השוודי, מתעורר לחיים. מרגישים שיש פה עניין של מומנטום. וכמו שאמרתי, אסור לתת לשחקנים להרים את הראש. המערכה הזו נראתה גמורה. אסור לתת. ועדיין לא עבוד, אנחנו עדיין יכולים לקחת את המשחקון הזה. ועכשיו אנחנו צריכים פשוט חבטות הגשה טובות. צריכים עוד חבטת הגשה טובה, וצריכים לקחת קצת סיכון.
אפילו אם הכדור לא ייכנס, אמיר לא יכול לשבת ולחכות שאימיר ייתן לו, יחתיק כדור קל בנקודות האלו. אמיר חייב לקחת שליטה על הנקודות, לקחת סיכון קצת, וכמובן שזה מתחיל עם הגשה טובה. ויינטרופ עם עבודה נהדרת, גם בבנייה וגם עם הוולי הזה. כמו שאמרתי, לקחת סיכון. יש לך את הכדור הקצר, תתקיף. אם תחתי, תחתי, אבל אין ברירה. זה מגיע הטניס היום ברמה כזו שאי אפשר, בלי לקחת סיכון בכלל, אי אפשר לשחק. כמובן שהספין הופך את ההתקפה ליותר בטוחה, אבל עדיין צריך להתקיף. עכשיו אנחנו צריכים הגשה ראשונה טובה. ויינטרופ מביא לנו אחת כזאת, ועכשיו סוף סוף על ההגשה נקודת מערכה. אנחנו צריכים עוד אחת עכשיו כזו, צריכים ראשונה טובה. אני, יש לי הרגשה שהוא הולך לגב יד שלו, ואני מקווה שהוא יכניס, כי הוא לא הכניס הרבה כאלו, ואני מקווה, שהוא מכניס אחת לגב יד עכשיו כמו שצריך, או לכף יד, העיקר שיהיה בפנים. הלך על גב היד. הלך על גב היד ולא הכניס, הוא לא הכניס הרבה כאלו. לדעתי הוא בדרך כלל מכה הרבה אסים לפינה הזו ולא כל כך הכניס אותם היום. אאוט. רד, רד, רד. הדור הזה בחוץ. ואנחנו ראינו איך חוותת ההגשה השנייה עמדה והוא השתלט על הנקודה כבר מהכדור הזה עם סכין חזק מאוד. אני התפללתי שיהיה בחוץ, אבל הכדור ירד פנימה, חזק ועמוק. צריכים עוד הגשה טובה. טוב. הכדור הזה היה בפנים. הנה אנחנו רואים את, את הקפטן השוודי מסמן לו שהיה בפנים. אחד הדברים המאוד מקובלים, ואתה תראה את זה אצל מאמני טניס המקצוענים שעובדים בסבב הסבב, אנשים הם לא מתעסקים בשטויות. אם הכדור היה בפנים, הוא לא יתווכח סתם. אנשים לא יקומו ויתווכחו על כדורים שבפנים. בן אדם מאוד אגון, אומר לו קדימה, שחק. אמיר קצת מהיר בנקודה הזו, היה בנקודה ובחר ללכת על כדור מאוד מסוכן, מוקדם מדי. תבואו עם הרבה קרם שיזוף, חם פה. אנחנו צריכים את הגיים הזה, דניאל. נכון. חשוב מאוד. בראבו. האופי של הגשה עכשיו, אימר מצליח רק לשים את הפריים של המחבט. את המסגרת. וזה כמובן לא מספיק לכלום, וזה שם אותנו עם אפשרות נוספת לזכות במערכה. ואתה יודע שהגיע הזמן שאחד מהם יהיה בפנים כמו שצריך. כן, די, זהו. חיכינו מספיק, אני גם חושב. קצתה בפנים, שייכנס כבר, או לבקן, או לפורן, אבל משהו ראשון שייכנס. הנה זה בא, אמיר ויינטרופ נושם לרווחה כאן ועולה ליתרון 2-0 במערכות על אליאס יימר. ישראל נראית עכשיו במצב לא רע בכלל. כן, אני חושב שאנחנו יכולים לנשום קצת לרווחה כי הרגשנו שהמומנטום פה הולך להתהפך גם